היי, שוב כאן זיו תביא מזיו תביא צינוי והפקות, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך בעצם להתחיל להתאמן על צילום כשאתם קונים לראשונה את המצלמה שלכם. זה נושא קצת מורכב, לכן אני אשתדל להכניס כמה שיותר חומר לסרטון אחד, אבל אני חושב שאנחנו נחלק את זה לשתיים או שלושה חלקים, לכן על מנת שנוכל בעצם לעבור על כל הדברים החשובים. אז זה יהיה החלק הראשון, ונתחיל בזה כשקניתם מצלמה, לא משנה איזה מצלמה, הדבר הראשון שעליכם לעשות, והטעות הנפוצה של כל מי שמתחיל בצילום בעצם, אחרי שקונים מצלמה הם פשוט הולכים ומתחילים ישירות לצלם, בלי לדעת שום דבר על המצלמה שלהם, בלי לדעת מה הפונקציות שלה, מה היכולות שלה, מה החסרונות שלה ומה היתרונות שלה. אז הדבר הראשון שעליכם באמת לעשות, על מנת שלא לעשות את הטעות הזאת, ולהוציא את הפוטנציאל המלא מהמצלמה שלכם, זה תכירו את הציוד שלכם. אל תמהרו ישר לרוץ החוצה ולהתלהב בפני החברים על הצעצוע החדש שלכם, קחו את החוברת, תקדישו לזה זמן, תקראו, תראו מה הפונקציות שלה, מה הצדדים החזקים שלה בעצם, מה הצדדים הפחות חזקים שלה ואיפה החסרונות שלה, למען שתוכלו באמת להוציא את הפוטנציאל המלא מהמצלמה שלכם, אתם חייבים להכיר אותה. כי לצאת ולצלם בלי בכלל לדעת מה אתם מחזיקים ביד, ובלי לדעת מה הפונקציות שלה, אין טעם. כי אתם יכולים להגיע למצבים שאתם רוצים לעשות משהו ואתם לא תדעו איך לעשות את זה כי אתם לא מכירים את המצלמה שלכם. לכן מאוד חשוב שבאמת תכירו קודם כל את המצלמה שלכם לפני שאתם מתחילים לצלם. הדבר השני שטעות מפוצה שכולם עושים זה אנשים בזמן האחרון נוטים לנסות וללמוד דרך מחברות צילום. זה הכל טוב ויפה באופן תיאורטי, אבל ללמוד צילום אתם לא יכולים ללמוד דרך מחברת בלבד. תצאו החוצה ותצלמו. כמה שתצלמו יותר, ככה אתם תלמדו יותר וככה אתם תתקדמו מהר יותר ביכולות שלכם, ואתם תראו שעם הזמן התמונות שלכם יוצאות יותר ויותר טובות, כי זה באמת הדרך היחידה ונקרא לזה דרך המלך. כי אם אתם חופרים במחברות ובסרטונים ובקורסים ואתם לא באמת יוצאים ועושים את זה, אין טעם, פשוט אין טעם, כי אתם ככה, התקדמות שלכם תהיה מוגבלת והיא מאוד איטית. זאת אומרת, אתם גם לא תגיעו רחוק מדי בדרך כזאת. אבל אם אתם תצאו ותצלמו, זה הדרך הטובה ביותר לצלם, ללמוד צילום שיחה ולהכיר באמת את היכולות שלכם ולחזק את החסרונות שלכם. הדבר הנוסף שאני רוצה לדבר עליו זה שזה לדעתי הטעות הגדולה ביותר בכל אחד שקונה מצלמה ומתחיל לצלם. אנשים פשוט שמים את המצלמה על מצב אוטומטי ומצלמים. חבר'ה, לשים מצלמה על מצב אוטומטי, זה לא נקרא שאתם מצלמים. זה נקרא שהמצלמה מצלמת. כי המצלמה בעצם מחליטה לכם הכל. אתם לא מחליטים שום דבר למצלמה, חוץ מלהחזיק אותה. אז אני לא מאמין בדרך הזאת, וזאת לא הדרך להכיר את המצלמה שלכם, וזאת לא הדרך ללמוד צילום. אם אתם רוצים ללמוד צילום, אתם חייבים לשלוט במצלמה, ולא שהמצלמה תשלוט בכם. לכן חשוב שתתחילו ישירות ממצב ידני במצלמה, מנואל. זאת הדרך ללמוד צילום. כי נכון, אתם תעשו טעויות, אתם תעשו תמונות שאתם אפילו תתביישו להראות אותם למישהו, אבל ככה אתם תלמדו, רק ככה. בזה שאתם עושים טעויות, אתם תדעו מה אתם צריכים לשפר. אם אתם לא תעשו טעויות והמצלמה תחליט לכם הכל, אתם לא תדעו מה לשפר ואתם לא תדעו בעצם מה עשיתם לא בסדר.
לכן תעברו ישירות למצב מניואל ברגע שאתם מתחילים את הצילום הראשוני שלכם במצלמה. תעשו את הטעויות, תלמדו איך לתקן אותם, תקראו, תעקבו אחרי סרטונים ביוטיוב, כמו הסרטונים שאני עושה נכון לעכשיו, כי זה דרך באמת טובה ללמוד בעצם איך לתקן את הטעויות שלכם ולהכיר יותר את הצד הטכני שבצילום. זאת אומרת, אם תמונה, לדוגמה, אם התמונה יצא לכם חשוכה מדי, מה הסיבה שיצא חשוכה, איך ניתן לתקן את זה, מה הדרכים שעלינו לנקוט על מנת להיות מוכנים לפעם הבאה באותו סיטואציה. כל הדברים האלה זה רק עם צילום, ניסיון, עשיית טעויות ותיקון של הטעויות האלה. אם המצלמה תהיה על אוטומט, אתם לעולם לא תלמדו את הדברים האלה. ובגלל זה זה מאוד חשוב שאתם לא תעשו את הדבר הזה, שתשים את המצלמה על מצב אוטומט. פשוט תשכחו ממנה. מבחינתכם, מצב אוטומט לא קיים במצלמה. דבר אחד נוסף שאני רוצה להגיד זה, זה לא משנה איזה מצלמה אתם קונים, אם זה 200 שקל למצלמה, 800 שקל למצלמה, 8,000 שקל או מצלמה של 30,000 שקל. הדבר הזה, כל מה שאני אמרתי כרגע, זה תקף לכולם. זאת אומרת, לא רק צלמים מתחילים צריכים להכיר את המצלמה שהם הולכים לצלם איתה, אלא גם אנחנו המקצועיים, שאנחנו קונים ציוד חדש, ואנחנו לא מכירים את כל הפונקציונליות שלה. זה, גם לנו זה מאוד חשוב להכיר את המצלמות שלנו, על מנת באמת להוציא את הפוטנציאל המלא ממנה, ושנדע איך להתנהג איתה בכל מצב שאנחנו נתקל בה. לכן באמת תקחו את זה את תשומת לבכם. זה בעצם החלק הראשון של הדבר הזה. אני אמשיך איתכם לחלק שני לדברים היותר הפרטניים. שמח שצפיתם. תמשיכו לעקוב אחרי הסרטונים. אתם תלמדו המון, יש לנו ממש באמת המון חומר להעביר לכם. תעשו סאבסקרייב אם לא עשיתם עד עכשיו. ותודה שצפיתם. אז ביי בינתיים ונתראה בהמשך. צ'או.